אני לא מבין שזה קורה לי. רק עכשיו יצאתי לחופשת שחרור. זה התזמון הכי גרוע בעולם. איזה בלגן עשית פה. אתה יודע למה אתה כאן בחור צעיר? יש לך מושג לאיזה צרה הכנסת את עצמך? תקשיב, אני לא יודע על מה אתה מדבר, אני הלכתי בתמימות ברחוב, ואתם התנפלתם עליי וחטפתם את התיק. אני עדיין לא מבין למה אני פה ומה אתם רוצים ממני. לא עשיתי כלום! אז אני מבין שלא עשית כלום, מה שהיה בתיק לא שלך, שלא עשית שום עבירה פלילית, ואתה בכלל לא יודע על מה אני מדבר, נכון? אם אתה כל כך בטוח בחפותך, בוא תן לי בדיקת שתן. תקשיב, אני לא יודע ממש מה אתה מבקש ממני, אבל אני לא הולך לעשות כלום ואני לא הולך להגיד כלום עד שההורים שלי מגיעים לפה. כך, יש לך בדיוק דקה אחת. ותיזהר לדבר על עסקי הסמים שלך, הבנת אותי? היי אמא, אני בתחנת משטרה. אל תבע לי. אבל הם טוענים שיש לי שקית של סמים. בבקשה תבואי לפה מהר. אני מקווה שאמא שלך תבוא לפה מהר מאוד ועם עורך דין ממש יקר. אחרת, אתה הולך מפה ישר לאבו כביר. אדוני השטן, אני מבקש ממך. אני לא יודע על מה אתה מדבר. אני לא הולך להגיד כלום ולעשות כלום עד שהעורך דין שלי ואמא שלי מגיעים לפה. אל תתחצף אליי! נמאס לי מכם פרחחים צעירים שכמותכם, אתם הורסים לנו את המדינה. ואתה עוד חייל בצה"ל. בושה למדינה. עכשיו תשב פה בשקט, אני הולך לדבר בטלפון. תקשיב, הוא לא מתכוון לדבר. אני אראה לו את השקית, נראה מה יהיה לו להגיד על זה. בטח, ביי. אני מבין שזה לא הולך להיות פשוט איתך. אולי אם אני אראה לך משהו, אתה תתחיל לדבר. השקית הזאת, מוכרת לך מאיפשהו? רגע, אתה רוצה להגיד שעל זה אתם מאשימים אותי? אתה מודע בכלל מה יש בשקית הזו בכלל? בוודאי שאני מודע. בכל שנותיי כחוקר בכיר לא ראיתי עבירה גדולה כל כך. אתה צריך להיות אסיר תודה על זה שהביאו אותך שאני אחקור אותך לפני ששלחו אותך לאבו כביר ומאחורי סורג ובריח. מה זאת אומרת? למה שרסתי לתא מעצר? אני חף מפשע, לא עשיתי כלום! לא עשית כלום, בוא חביבי, נפתח את השקית הזאת ביחד, אם אתה לא מבין מה יש בפנים, אני אעזור לך להגיע למסקנה מה זה. בשביל הדבר הזה עצרתם אותי? בגלל שטות הזו אני כאן? כבר חשבתי שזה משהו רציני. רצית להריח את זה בכלל? מי אתה חושב שאתה? מי אתה חושב שאתה? אני לא מתכוון להריח את זה שמא מסטול כמוך, ולנו אסור כידוע לך. תקשיב, אני עובד בפיצריה, והבוס שלי מכר אותי לקחת שקית שלו רגע לכל מקום שאני הולך. אלו הנהלים החדשים שלו, קצת מוזר. איטליה. זה מזכיר לי את הטיול עם אשתי. שם. איזה פיצה, איזה מדינה. טוב, תקשיב, אני מת מרעב. תתקשר לבוס שלך, תזכור את זה בינינו על מגש 1 או 2. יאללה, בוא נלך. Sparks excitement in the boys, but the policemen look annoyed. Perhaps these are